לחקוע מילים את העולם בחיוך ובשמחה שיש בנו היום. ובחנוכה באו קובץ קטן מאוד של אנשים, של חשמונה, של כהנים, שבאו להרים את כל העם, לחזור לא רק אל מלכות ישראל, אלא גם אל הר הבית, אל טהרת המקדש, לחזור אל הקדוש ברוך הוא. וזה לא יאומן, איך קובץ כזה קטן של אנשים הצליחו לרומם עם שלם לחזור חזרה אל ריבונו של עולם, לטהרת המקדש, וליצור שינוי אדיר. והאמת היא, אחרי 2,000 שנה שאנחנו זוכים בזכות והודעה עצומה לקדוש ברוך הוא לחזור כאן להר הבית, זה קורה בצורה דומה. יש קבוצות קטנות של אנשים, קבוצה קטנה יחסית מהעם, שעולה אל ההר, שאומרת כאן המקום שבו תוכלת ריבונו של עולם, יש מכל מקום אחר בעולם. וזה המקום הכי קרוב, שאפשר להגיע אליו, אפשר להיפגש איתו. כאן אנחנו רוצים לבוא וליצור את הקשר העמוק ביותר בינינו לקדוש ברוך הוא. לכן זה נורא מתחיל להגיע לכאן ביום החופה, כשאנחנו בונים את הקשר הכי עמוק שיש לנו כאן בחיים עם בן הזוג שלנו, אנחנו רואים את זה כשיקוף, כבלתי נפרד מהקשר עם ריבונו של עולם. והקומץ הקטן הזה של אנשים היום, לאט לאט, בעזרת גם כן נתחיל להרים את העם חזרה לפה ולפה, כמו שהחשמונאים הרימו את כל העם לחזור למקום המקדש, גם היום, קבוצה קטנה הזאת, אנחנו רומים את כל עם ישראל לחזור אל מקום בית השם, לחזור אל הר הבית, לעמוד כאן לפני הקדוש ברוך הוא. וכמו החתן והכלה שבוחרים, אחרי שמעצבים את הקשר ביניהם, לבנות בית, גם אנחנו נזכה להעצים עוד ועוד ועוד את הקשר ובתקווה בינינו ולקדוש ברוך הוא, ולבנות בית, בית שהוא לנו ולריבונו של עולם, למפגש, לקרבה, בית לעבודה, לקורבנות, לתפילה, בית שאליו הגיעו כל העולם להיות חלק מהקשר העצום הזה. עכשיו אנחנו מתקרבים לטיפת הזהב. המשנה במידות אומר, נכון? כל הנכנסים להר הבית נכנסים דרך ימין ומקיפים ויוצאים דרך שמאל, נכנסים נגד כיוון השעון, לא כמו שעכשיו אנחנו עושים. חוץ ממי שהראו דבר שהוא מקיף הפוך, מה שואלים אותו, מה לך מקיף לשמאל? יש סיבה שהוא מקיף הפוך, כמובן. אם הוא אבל לא עלינו, אומרים לו השוכן בבית הזה ינחמך. אם הוא מנודה לא עלינו, אומרים לו השוכן בבית הזה ייתן בלב חבריך ויקרבוך. יש פה עניין של ערבות הדדית. אם מישהו הולך הפוך, צריך לשאול אותו למה הוא הולך הפוך. אז אנחנו מסיבות טובות הולכים הפוך. יהי רצון שהשוכן בבית הזה ישיב את כבודו וכבודנו למקום הזה. יבנה ביתו כבתחילה, יקים את בית נאמן בישראל. יש בית אחד קודם כל שהוא צריך להיות נאמן בישראל, ומתוך זה כל אחד ואחד. אמן. אז רק נוסיף היום, כמו שאמרנו קודם, עלייה היום עם חתן וכלה והמון המון המון תפילות. תפילה על הבית, על המשפחה, על החיים, על הזוגיות. כל כך הרבה תפילות אנחנו מתפללים הקדוש ברוך הוא שיהיה חלק בלתי נפרד מהבית שלנו, אז ודאי אנחנו נוסיף דברים פה ושם, ובעיקר כל הזמן להיות במודעות, אנחנו הולכים בחצרות בית השם, הולכים לפני השם, וכאן המקום לבוא להתפלל ולעמוד לפניו כל רגע.